זה בכלל לא מסלול למתחילים. היא באה מפנייה, היא צריכה את האחיר רחב. אז זהו, אז אני לא זה, אני חייב... היא באה מפנייה במהירות גבוהה, היא צריכה להיכנס לאחיר רחב. כן, אני חייב לעשות את ה... שהתלולית בצד, תיקח אותה. כן, כן, כן. סיימנו את המסלול, עכשיו צריך לרדת לשביל ולחזור.